תפילה. את פניך השם אבקש, את פניך אבקש, את פניך אבקש אבקש. את פניך השם אבקש, את פניך אבקש, את פניך אבקש אבקש. לך אמר ליבי, בקשו פניי לך. בקשו פניי לך, אמר ליבי, בקשו פניי, את פניך אבקש. את פניך השם אבקש, את פניך אבקש, את פניך אלוקי אבקש. אל תסתר חיים לחיים. מזל טוב. שאו גביבה, הוא זה. שלימה, היי שוואטמן, מה המצב שוואטמן? לחיים, לחיים, זה הוא גביבה, הוא זה. לחיים, לחיים, לחיים. לחיים. איך ידעו שאתה עובד עוד בתחבורה? לנועה, למרק, ואנחנו חוגגים את הולדת הבת
סופי, זויה, זיבה. וזה יום מיוחד במשפחה. שבעצם רובן נפרד מהבנות שהיו קטנות, והוא רץ אחריהם, חיפש אותם, הביא אותם, ובעזרת השם זכינו שהיום לחגוג את ההולדת הבת של נועה. ובאמת זה מרגש שבסוף חוזרים לארץ ישראל. ונזכרתי בדרך שכתוב בתלמוד רחל ותיקבר בבית לחם. הוא אמר, יעקב לא יכל לקחת עוד כמה מטרים, עוד חצי קילומטר היה מגיע למערת המכפלה, למה לא קבר אותה שם? אז אומרים שבכוונה קבר, יעקב ידע שבני ישראל יוצאים לגלות יעברו דרך בית לחם. ושם הנביא אומר, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה, ואומר לה הקדוש ברוך הוא, אל תבכי רחל, בני קול לך בבכי, ועינייך מדמעה, כי יהיה שכר לפעולתך. ושבו בנים לגבולם. זה מה שאני היום יכול לבוא להגיד לנועה, שבעזרת השם חזרה לארץ ישראל, וחוגגת פה את הולדת הבת, ובעזרת השם תחזור לפה ותבוא לגור איתנו. עכשיו נעשה את הטקס, כמו שנהוג אצלנו אצל ההורים, לפי יהדות קודשית, לברך את הילדה. יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה הייני את מראיך השמיני את קולך כי קולך הרב ומרך נבך אחתי יונתי תמתי אחתי לאמא פראי ליונתה ראו הבנות וישרו המלאכות ופי לקשים ויעללוה מי שברח אמותינו שרה והפקה רחל ולאה הוא יברך את הילדה לאמא זיבה, סופי, בת נועה, אמר ותזכה לגדלו, לגדלה בבריאות איתנה ויזכו לראות בשמחת הבנות, הבת שהקודם קוראים עלי כל מי שאלות ליבם לטובה. אמן. אמן. צוות אני היום בשיר והלל להודות לצור ישראל, בת ושמה זיבה סופי, לי הענקת, רגשות של אם אוהבת אותי הצפת, אלי הטוב ברך את זיבה סופי שתגדל ותפרח בפגיעות איתנה עם שפע של חן וחוכמה בעיני כל רואיה. בורא עולם, שמור את המלאך שלי כמו שאתה שומר את מלאכיך. אנחנו כולנו נצטרף לשירה של שיר המעלות. שיר למעלות אשא עיני אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מעם השם עושה שמיים יומם השמש בו יקגע וירח בלילה אשר ישמורך מכל רע ישמור את נפשך אשר ישמור צדך ורואיך מעתה ועד עולם. And he said very beautiful words. And we have a concept in the Torah that says that something that comes from the heart, it goes straight into the heart. You don't really need a language. If
to people's hearts are open. And so I think very clearly the heaviest heart is open, and he is giving you a great deal of love and really a welcome that if you want to be here, your father is very happy to have you. Your father-in-law is very happy to have you here. They'll do everything for you like they're doing now. And it's a very special time for your father because he loves you very much. He worked very hard for this moment like this to happen, and it's beautiful, and you brought such a beautiful guest, and she's behaving so nicely, right? Wasn't she a good girl? It's amazing, no? It's a really good girl. Okay, so I'm going to say one thing. Just, I had a little talk with Mark before I came over to sit down, before Mark sat down. And I wanted to give you something, a little something to think about. If you look at everyone in this room, and this little baby too, you'll see she was born with this little thing under her nose. Did you notice that little, you know, indentation? Little sheka, right? He also has one. Right? She also has one. Everyone has one. You know, they talk about different parts of the body. You know, your arms for this, your eyes for this, a woman's breast to give milk to a new baby. What do you need this little thing under your nose for? Right under your nose. So there's a Jewish story. And the Jewish story comes to explain why we have this under the nose. Every one of us, not just Jews, also non-Jews, everyone in the whole world. And the story is demonstrated by another story. A plane goes through the air, it falls into the middle of Africa, and amazing, you know, everyone saw the movie Sully Hudson, Ala Matos Sheyatsami, Statue of in New York, and Afar Tocha, Nahar, Loyabi? Yeah. Alpa Imitation, Sipur Amiti, Mea Hamishim Hamisha, Anishim Yatsu, Pahot Yotir Vistrita, Bigal and Sayon Shala Tayas, Kamulo Sully, Sipur Modern Rate. בואו נדמיין לעצמנו, what's it? I'm doing Hebrew. I didn't even realize. No, because I could see it. Their faces were starting to look like they were alive. So maybe they don't know. Yeah, yeah. That's the point, thank you very much. That's my wife. So the plane is flying over Africa. And we fall into Africa, and we're all alive. And out come the men from Africa. This is not so nice about Africa. But they're coming with knives and spears. And you know what? They look and they see me, for example, they say, white meat, right? You know, by the Cochinim, they say dark meat, right? By the Ashkenazim, they say, white meat. This is going to be really delicious, right, in Africa. So by the Cochinim, they say, we love dark meat. It's really going to be delicious. And you know, the guy is thinking, I'm thinking, oh my goodness, they're going to burn me and cook me, you know, on a fire and have a big meal. And I'm sweating. It's getting very tense. And the fire, they're burning the fire. And then all of a sudden, I see the guys come close and I see, what do they have? They have under their nose the same sheka, the same thing under the nose. So what can I do now, according to Jewish thinking? Now I can relax. Why can I relax? Because here is a human being, another person, and I can talk with them if they give me the chance.
And I think